דלקות אוזניים נפוצות מאוד לפני גיל 3. כ-75% מהילדים יסבלו מהן לפחות פעם אחת במהלך חייהם. כדי להימנע מסיבוכים ונזקים עתידיים, הן מחייבות מעקב וטיפול רפואי, ולעיתים גם התערבות ניתוחית. מה צריך לדעת על דלקות אוזניים והטיפול בהן? בסרטון הבא. אנחנו עוסקים הפעם באחת ממחלות הילדים ומחלות אף אוזן גרון הנפוצות ביותר, ומדובר בדלקת אוזן תיכונה בילדים. טיפה אנטומיה, מדובר באוזן התיכונה, שזה חלל שאמור להיות חלל מאוברר. בתוך אותו חלל נמצאים עצמימי השמע שאמונים על הגברת גל הקול. לאותו חלל יש תעלה שאמורה לנקז נוזלים שבאופן טבעי מופרשים באוזן על ידי בלוטות שנמצאות בכל מערכת הנשימה וגם באוזן. כשיש נוזלים שלא מתנקזים באוזן, מן הסתם הם מזדהמים. הם מזדהמים על ידי זיהום שעולה מחלל הלוע, או מעצם העובדה שעומד נוזל באוזן ולא מתנקז, ואז אנחנו לוקים בתחלואה של דלקת אוזן תיכונה. דלקת אוזן תיכונה נחלקת בעיקרה לשתי דלקות עיקריות. דלקת אוזן תיכונה חדה, עם תסמינים מאוד חריפים, שההבחנה מושתתת על מספר דברים. אחד, חום גבוה, נדיר שיש דלקת אוזן תיכונה חדה ללא חום. כאבים, כאשר הילד הוא לא ורבלי, זה מתבטא באי שקט, ילד חסר מנוחה, ילד לא ישן, בוכה כל הזמן. כאשר הוא ורבלי מעל גיל 2, הוא אומר, האוזן כואבת לי מאוד, הוא בוכה כל הזמן. וכמובן, הבסיס העיקרי להבחנה זה הממצא של הרופא שבודק, רופא הילדים או רופא אף אוזן גרון, שרואה את אור התוף ורואה את הנוזל מעבר לאור התוף. רואה שהאור התוף נמצא במתח, אפילו בבליטה, והוא יודע ומודע לעובדה שיש מוגלה מעבר לאור התוף. מאחר והגורמים לתחלואה הדלקתית הם בדרך כלל חיידקים ולעיתים וירוסים, הטיפול העיקרי מושתת על טיפול אנטיביוטי, וברוב המקרים תחת הטיפול האנטיביוטי הילד מבריא תוך מספר ימים. לעיתים הטיפול האנטיביוטי לא עובד, לעיתים הביטוי של המחלה הוא מאוד מאוד אלים, עם חום גבוה, ילד אפאתי, ובאותם מקרים אנחנו נזקקים לניקור מיידי. אנחנו מנקרים את אור התוף, הילד מוחזק על ידי האם או האב, אנחנו שואבים את המוגלה, ובכך אנחנו מביאים מזור והקלה, למרות שהפרוצדורה עצמה היא מעט כואבת. במקרים חמורים יותר של דלקת אוזן תיכונה חוזרת, או לחילופין, בהבחנה השנייה של דלקת אוזן תיכונה נסיובית, שיש נוזל באוזן ללא ביטוי של מחלה ויש ירידת שמיעה, הפתרון הוא ניתוח כפתורים, ניתוח שמטרתו לאוורר את האוזן התיכונה. הניתוח מתבצע בהרדמה כללית, שבמהלכו תחת מיקרוסקופ אנחנו מנקרים את אור התוף ושמים צינורית פוליאתילן קטנה, שלמעשה משווה את הלחצים ויוצרת מצב של אוורור של האוזן התיכונה. כתוצאה מהניתוח, הילד מתחיל לשמוע טוב, שיעור הדלקות הולך ופוחת, ובהחלט הניתוח הזה מיטיב מאוד עם הילד ועם משפחתו.